כיף באמצע העונה הלא פשוטה הזאת, תמיד כיף, חוויה. חושבים שאני שופט, אתה מבין מה הלחץ? You know, I'm not a real. לרקוד בינתיים, צריך לרקוד. הכדור, ככה לימדו אותי, כשזורקים את הכדור, אם הוא יוצא עקום, כל המשחק הולך לקעקום. נחמד, באים ליהנות, יש הרבה ילדים בקהל, שואו, זהו, נחמד, זה אחלה אירוע בשביל הליגה שלנו. Great, it's great, you know, it's special for the kids, you know, to get to come out, get to see everybody play together, so it's great. למדנו את השמות של השחקנים, אנחנו יודעות להגיד אותם בהגיעה נכונה. אמר אסטודמייר. עוד פעם? אמר אסטודמייר. עוד פעם אחרונה? אמר אסטודמייר. It's great, man. I mean, I think what the Winners League is doing is awesome. It's a lot of different events that's happening, three-point shootout, the dunk contest. The children, the fans are excited, which is great. You know, it's great for the, it's great. יש ממש, וכל הכבוד למנהלת הליגה, באמת יצא להם טוב. תראה, התוצאות דבות בעד עצמה, יש מלא אנשים.